שאם מה קורה שפעם אני מיכל, היום אני אעשה לכם סרטון של חברת בגדים באינטרנט, כרגיל, כן, שקוראים לה Fashion 24, או יותר נכון, Fashion 24, כן. אז אני חייבת להגיד שממבט ראשוני על האתר הזה, הוא פשוט... תראו, כאילו, אני לא צריכה להסביר, יש שם בגדים פשוט מאלפים, זה, עד עכשיו זה האתר עם הבגדים שהכי אהבתי, גם האקססוריז, גם התיקים, גם הכל, הכל שם אהבתי, זה באמת, יש שם דברים באמת מהממים שאני באמת, מי שאוהב את הטעם שלי, אני ממליצה ללכת לראות את האתר הזה, לא רק בגלל זה, גם בגלל שהמחירים שם ממש זולים, יש שם כאילו דברים ב-60 עד 90 שקלים, וזה לגמרי מגניב, באמת שהיה לי ממש קשה לבחור מה אני רוצה, כאילו, הם שלחו לי 4 פריטים נראה לי, אני עכשיו אראה, ואני הייתי בהתלבטות, אני כזה, את זה, לא, את זה, לא, את זה, לא, את זה, לא, את זה, כי מן הסתם את הפריטים האלה הם שלחו לי לסקירה, אז אני אומרת להגיד לכם רק את האמת, מה אני חושבת, מה אני לא חושבת, ולמה אני חופרת למען השם. אז אין לי מושג למה, תמיד הדואר שלי... הפלתי הכל. אין לי מושג למה, אבל הדואר שלי תמיד שולח לי דברים פתוחים. פשוט הקופסאות באות פתוחות. משהו דפוק בדואר שלי. ואני ממש לא אוהבת את הרעיון. אז הכל נפל על הרצפה, אני פשוט ארים את זה. דבר ראשון שאני רואה זה את הדף הזה, שרשום הנחיות להחלפת או החזרת פריט. אז פה בעצם רשום את הרשימה של הדברים. אז דבר ראשון, שמלת שיפון לידית. כן. בצבע קורל, ובואו נרים אותה מהרצפה. אז זה בעצם השמלה. וואה, תראו איזה חמודי לב. תראו את זה, הטאג של זה. בואו נוציא מהשקית. זה באמת צבע ברדרדי, קטמטמי, קורלי בקיצור. וואי, איזה בד, יש איזה בד מאוד מיוחד ונעים. כן, שיפון. אבל זה ממש נראה לי יחזיק מעמד, כאילו. זה מרגיש לי איכותי. אז זאת בעצם השמלה, והיא, כמו שאתם רואים, כן, השמלה. באתי להגיד ארוכה, היא אמורה להיות ארוכה. אז, ופה זה כזה פרחוני, הצווארון של זה. את האמת שבאתר... זה נראה לי הטעם שלי, אבל עכשיו אני לא כל כך בטוחה. אני צריך לראות איך זה בא על הגוף. יש פה מקום לחגורה, כמו שאפשר להכניס לפה חגורה. זה גם נראה לי ממש עבה ומגושם, כאילו זה לא מכתב את הגוף. הדבר השני זה סט שרשרת ועגילים. טוב, אז אני חייבת להגיד שאהבתי משם את כל התכשיטים. אז הייתה לי התלבטות באמת קשה מה לבחור, ובסוף בחרתי. אז בחרתי בעצם את השרשרת הזאתי, שהיא סוג של תכלת מנטה ירוקה כזאת. אני מאוד אוהבת שרשרות בינוניות, אז החלטתי בעצם לבחור אותה, וזה בא יחד עם עגילים שתואמים לשרשרת בעצם. נראה לי זה יכול להתאים להמון לוקים, אני מאוד אוהבת את זה. והדבר הבא זה מכנס ג'ינס בצבע בהיר. אז זה בעצם המכנס, וואו, טוב. הוא נראה לי ממש עבה, כאילו ממש יהיה ענק עליי, אני צריך לראות את זה אחרי זה. וכן, פה מאחורה יש סוג של כיסים כאלה עם כפתור, כן, זה אמור להיות סקיני, לא נראה לי זה יהיה סקיני, נראה לי זה יהיה טיפה עבה. יש לזה בד די עדין, זה לא בד ג'ינס, זה לא חזק כמו ג'ינס, וזה גומי, זה נראה לי אמור להיות פשוט נוח, זהו. וזה תכלס מה שחיפשתי, ויש פה את החוט הזה שבאתר זה נראה הרבה יותר טוב, במציאות זה נראה... והדבר האחרון שקיבלתי זה חולצה פלאוור סיטי בצבע אפרסק. ובעצם הנה החולצה, שלשם שינוי זה הדבר, רגע, שאני הכי אוהבת ממה שהזמנתי, ורק
רשום פה W-R-O-N G. למטה זה כזה טיפה גלגל, וכן, סך הכל חולצה מגניבה נחמדה. טוב, אז זה כל הבגדים בעצם שקיבלתי מפאשן 24. אני חייבת להגיד שבאתר הכל נראה הרבה יותר טוב, ואז מקבלים את זה במציאות, וזה נראה נחמד, לא יותר מזה. סך הכל אהבתי, אבל לא הכי התלהבתי, חרוז, וזהו. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, וכרגיל, ניפרד, באמת מיכל, ניפגש בסרטון הבא, ביי!